שלום לכם, חברות, ואולי גם חבר. אני פה בסלון שלי בשיקגו. אתם ישנים עכשיו בישראל. החלטתי שאני רוצה לעשות קצת קיקונג. ואמרתי, נו, אני אקליט את עצמי. ומכיוון שאני לא נפגשת אתכם הרבה פעמים השבוע, אז אני אשלח לכם אולי הקלטה. ותמיד אני מפספסת שאני מקליטה, תמיד מפספסת את הרגעים הראשונים. שאני נפגשת אתכם, אתם רואים שאני כבר מתחילה, אני תמיד אוהבת לעשות לי מסאז' בידיים, עיסוי בקצות המרידיאנים שלנו, עם האצבעות, כן. אז נתחיל עכשיו כאילו שזה שיעור רגיל, אני פה איתכם. אז אני אוהבת להתחיל בסגירת עיניים, ידיים של חמוד, אני סוגרת את העיניים ככה, עוצמת את העיניים ומסתכלת פנימה ולתוכי ורואה את עצמי וחושבת כמה שזה חשוב שאני פה עם עצמי בעולם הזה, לחשוב על עצמי, דברים שאנחנו לא עושים כל יום, אנחנו כל כך עסוקים עם הסביבה, חשוב כמה רגעים לחשוב על עצמנו, תעשו את זה כל בוקר שאתם קמים, תקל רגע להתבונן בנו, מה אנחנו רוצים בחיים, כמה טוב לנו, מה כדאי, מה לא, מה אני אוהבת, בעיקר לאהוב את עצמנו, וככה אנחנו יכולות לאהוב את האחרים. עשו קצת פסל בפנים, ברפו עם הידע, צובר, בעין השלישית, בבחווה שזה הקדוש שלנו, יש פה איזה 100 נקודות דיכור, קצת הסתרקות לסרק את השיער, לפתוח קצת את האוזניים, הרבה דברים יש אפשר לעשות, את העורף שלנו, שתי הנקודות כאן, עם סיבובים, בעיקר בלילה לפני השינה, לעשות איזה 31 סיבובים כיוון אחד, כיוון שני, וגם להרים את הראש ולהרפיץ, גם כן טוב לקראת השינה, נקודות פה, מתחת לאוזן, מתחת ללסת, שגם כן אוזנות. עכשיו בואו נטפח, נטפוח קצת. על הגין שלנו, והיין, זה הצד הנגדי שלנו, הצד הזכרי, זה הצי המגן, רויצ'י. פה נגיד שלום ללב שלנו, זו הנקודה הראשונה של הלב, התחלת המרידיין של הלב, ואנחנו מגיעים עד קצות האצבעות, והקצה המרידיין של הלב זו הזרת. נעבור לצד השני, שלום לב חמוד שלי. הלבים, המרידיין. לב, שעכשיו זה הקיץ, שזה האש, אלמנט האש, שזה הלב שלנו. ונעשה שוב קצת מסאז' מהאצבעות שלנו, בקצות המרידיאנים. פה זה קצות, זה המרידיאן, זה המרידיאן של הריאות, שמתחילות כאן, כן, מתרפף. ושני הגדולים שלנו. יש לנו זה מטפת הלב, שני אלה זה של המעי הקס והמעי הדק, אז טוב לעשות את כולם, מסאז' טוב, ברור, כל מה שלא נחוץ כאן מתוך הגוף, כל המחשבות הלא טובות, הרגשות הלא טובים, לזרוק ולעשות מזה, קומפוסט, האדמה תעשה מזה, לגדל שם הפירות וירקות, הכל יהיה טוב. כל הצדדים של הגן, אפשר גם ככה, במחיית כפיים זה גם טוב. יש המון המון ניסויים כאלה של צד הזה, אז בשורש היה. בואו נעבור על הכל עכשיו, רק טיפון. גם קצת מכות פה. עד שזה אדום, לדם פה,
I'm one of the last two. So one of six of the double six. Yeah, so the scene. Goal and the horse. We have a new poem. נעשה, תודה להגור, הקודקוד לשמיים, הסנטר פנימה ואחורה, למעלה, פנימה, ואת העיגול קטן. אתם סדרות, מורידים את היד, ממשיכים את העיגול. מורידים את העיגול כמה שיותר, מי שיכולה, לא חייבים, אפשר להשאיר את זה בקטן. דבר רגיל טוב לעורף, פער לגב העליון. בוא נעשה את הכתפיים. זמן שאני נעשה את הכתפיים, אני גם עושה מסאז' על הברכיים שלי. למה לא לפרגן להם גם כן? הולכות לנו כל היום. לעשות למסאז' גם מאחורי הברכיים, כל מיני הקשורים בעניין. גם התחתון מאוד חשוב. אז יופי. אני מקווה לעשות סיבובים אחד, כתף אחרי כתף, ולהרגיש את השכמה מאחור, תרגישו את השכמה. איזה יופי. צד שני, כשעושים כתף אחרי כתף, ממש מרגישים את השכמה שם. מאוד חשוב. שלום, בואו לנו אליי, שם ושם, וקצה את סלטו, אחת אליי. נעשה עוד כמה כיחול, כיחול, עבד, חול, לציין, בטן, קצת על הרגליים, כל הצדדים, נעשה, נפנים, כמובן, הכליות שלנו. אז עכשיו קיץ טוב להם, חם להם, נעים. אז נעשה הפסקה ונקום. אוקיי?